ילדים, מה מכינים? יאללה, בואו נתחיל. אז מה אנחנו העגבניות לתוך סיר? אנחנו גם בה. טוב, נוסיף את השמן, את הפלפל, חריף, מלח, פפריקה, פלפל שחור טחון וקצת סוכר חום. נשים את כל התבלינים בכוס ונוסיף עליו את השמן. אחרי שהרבבנו, הילה תשפוך לתוך הסיר את הכל ונערבב את הסיר עד שנקבל צבע כזה יפה. אפשר להוסיף תמיד פפריקה לעוד צבע, ואז נשים אותו על הגז חצי שעה ונקבל את הדבר הזה. וזו התוצאה הסופית, מטבוחה מעלקה.